עכשיו בעיר, הייתי צריך כמה סידורים וזה, אני רואה חנות עם הווטרינר רשום שלט, מכירת חיסון. שאלתי את החבר'ה, מה קורה? סוגרים את החנות, אומרים, לא, חיסון בעל הבית. ומה חדרה? סליחה, חדרה כרגע זה רק מונולוג. אפשר לחשוב שיש לך בעלות נתניה. האמת רק דברים טובים יצאו לנו מנתניה. רק דברים טובים יצאו לנו מנתניה, באמת. כל המדליסטים האולימפיים שלנו, תחשבו רגע, אריק זאב, יורן סמאג'ה, אייל ארד, איפה היינו מתאמנים? מגיעים לשכונת סלע, אומרים אני אשכנזי, היו מתאמנים ככה כל שבוע. אבל לא רק בג'ודו, באמת לא רק בג'ודו, תחשבו על שחר צוברי, קל פרידמן. בן אדם נכנס למים עם גלשן. איזה אינטרס יש לו להגיע קודם כל לחוף? פה. אבל כשאפללו, אבוטבול, אברג'יל רודפים אחריך במים, אין מצב שאתה מגיע למקום שני. או שאתה מגיע ראשון לחוף או שאתה לא מגיע בכלל. תראו, נתניה עיר יפה, באמת יפה, אבל היא מתחלקת סימטרית לשניים, שוטרים וגנבים. פעם בחצי שנה הם עושים רוטציה, כולם נהנים מזה, הכל תקין, הכל נחמד. החבר'ה של השוטרים, אני באמת אוהב את השוטרים, במיוחד את השוטרים של נתניה. אגב, אתם יודעים, נתניה העיר היחידה בעולם שאין מצילים על החוף, יש בלשים. עכשיו, לשוטרים, אם שמתם לב, יש להם כובע קטן, רשום עליו משטרה, יודעים למה? שידעו לאן לחזור בסוף היום. אני אוהב שוטרים, אני רואה שוטר צמא באמצע המטבח, נותן לו חלבה. באמת, מכל הלב. למה חלבה? תסבירי לה אחר כך, טוב? איתם איזה הצבעה שם בכניסה. היא לא הבינה. גיאת עבדי. גיאת עבדי. גיאת עבדי. מרוסקות עם קצע. נתניה. היא רוצה להשבית את המשק. אגב, שמתם לב ללוחית רישוי של המשטרה, רשום להם מם. לא סתם. לפני כמה ימים, עשה אותי ברחוב מתנדב של משמר אזרחי. אם השוטר משלמים, זה מתנדב להיות מעניין. כולם נוסעים לווינגייט בבוקר, כולם תקועים באותם פקקים, ואותי לימדו פעם אחת משפט חשוב. בסוף כל פקק יש או מטומטם או שוטר. במקרה שלנו של וינגייט זה שוטר מטומטם. אבל אם יש יותר מטומטמים משוטרים, זה ארסים. עובדה, שוטרים תופסים ארסים, נכון? כן. יופי, נראה לך. תראו, יש כמה דברים שתמיד גונבים את ההצגה, ילדים, כלבים וארסים. אילנה ריכה סיפרה לפני כמה חודשים על ילד שמדבר בגיל חודשיים. אמיר שוורץ כל דבר מתגאה באיזה כלב שיש לו שמבין 100 פקודות. שבוע שעבר אני ואשתי ישבנו ביום האהבה באיזה מסעדה, לידינו ישב בשולחן של ארסים, פתחו את התפריט, פוגעת הבית, מרק הבית, תחזרו כמה והלכו. אמרתי, חבר'ה, מה קורה? לא, הכל פה זה טייק אווי. אתם יודעים, כל הארסים מאמינים בעין הרע. אני אומר, למה? מה כבר יקרה לך? אתה כבר ארס. סיפרתי את הבדיחה הזאת פעם שעברה, כמה זה אמר לי, אחי, ונתקע. אמרתי, מה קרה? חשב כמה שניות, הבנתי, הבן אדם תקוע בלי נשוי. ככה, בזה נגמר המשפט. לפני כמה ימים, אורלי הייתה בדיוק יצאה מהמשרד, נכנסה, סליחה, עניתי, אומר לו, זה בחור, וזה, אני רוצה ללמוד לכם תואר. אמרתי לו, אוקיי, תשמע, מה יש לך? נתונים? אתה יודע שהקבלה שלנו זה פסיכומטרי? אומר לי, לא, אם יש פסיכומטרי, לא מתאים. אמרתי לו, אז מה החלופה? אומר לי, מכללת נתניה. אמרתי לו, מה תנאי קבלה שם? אומר לי, תעודת זהות כחולה. אז נזכרתי בסיפור שלי, אני עד כיתה ד' למדתי בהצטיינות. מכיתה ד' רק בהתכתבות. במסוף כיתה ד' קיבלתי תעודה, מספיק. אמרתי, מספיק, לא צריך בכוח. עכשיו שלא תבינו ששם נגמר הסיפור הצלחה שלי, הגעתי לצבא. הגעתי לצו גיוס, המאבחנת אומרת לי, טוב, תגיד, מה נראה לך, מה אתה רוצה לעשות בצבא? שמעתי, יש לכם מחסור? אני רוצה לטייס מזל"ט. הבנתי, מטוס זעיר ללא טייס, חסר את טייסים, אני רוצה להיות טייס. תגיד, אתה בסדר? אמרתי, האמת, לא, מה קרה? יש לי פיצול אישיות. היא כולה בהלם, מה, יש לך פיצול אישיות? אני? מה פתאום? טוב, הגעתי לטירונות, באתי למפקד שלי, היום הראשון, כבר לא באתי לו טוב. אומר לי, אתם רואים שם את העץ, 300 מטר, 30 שניות הייתם שם. אני מטבעי מתחכם, אומר לי, אם היינו שם, למה נחזור עוד פעם? פה הייתה הטעות, כל הלילה לא ישנתי, רצתי, רק חזור אותו עץ. הבנתי בבוקר, יש לי רק פתרון אחד, הלכתי לרופא, הוצאתי מלא פטורים. פטור ממסעות, פטור מריצות, פטור מישיבות צמיחה, באתי למפקד שלי בבוקר, מסתכל, הוא מחוייך, אומר לי, אני מבין שלא עבד אתמול הטיסות של הערב,
30 שניות הגעת לעץ. אמרתי לו, יש לי פטור, לא יכול לרוץ. אומר לי, קרין, איך שהוא בא לקחת, הפלתי את הפתק. אומר לי, מה אתה עושה? תרים אותו, לא יכול להתכופף. קרוב. יותר קרוב? מה שומע? תשמעו. אתה נראה כמו סיינפלד. תראה, ממני לעד אליו יש עוד הרבה, רחוק. שי. בבקשה. אם הוא שותה מים לפני, זה צריך להיות. לא, אני יכול ללכת עם המיקרופון. מה הרשח הגדול? לא, זה מלחיץ, כי זה לא פייר. שנה שעברה, בעצם האלמנט ההפתעה עזר לי מאוד. כולם ככה אמרו, מה כבר שי רציני, אז זה לבד שחרר צחוקים. אבל אגב, שחתמתם פה בכניסה, חתמתם על ביטול תביעה, על הוצאת דיבה, הוצאת לשון הרע, העלבת עובד ציבור, הטרדה מינית וכיוצא בזה, כל הדברים שאני משחרר את עצמי מתביעות, אף אחד לא מוכן לחסות על זה, אז כולם ויתרו על זה. וגם שנה שעברה היה כתוב בתוכנית ערב חברתי בהנחיית שי יהל. השנה כבר קוראים לזה מופע תרבות. אמרתי תרבות עלק, אם קוראים לשלושה ימים האלה השתלמות, אז אפשר לקרוא לזה תרבות. של מס הכנסה. גם לא. עכשיו, גם זה קשה לעשות את המעבר הזה אחר כך לעבודה. כי אני רציני בעבודה, מה אתם יודעים. ואני בא אחרי ההשתלמות הקודמת, אני בא לאנשים במשרד, והם מתחילים כאילו צחוקים, חושבים אני אספר איזה בדיחה, זרוק משהו, ואני לא... אני בא לפלדי, הוא אומר לי זרוק איזה קטנה. אני אומר לו, פלדי, אני באתי בשביל לבקש מקדמה, יש לנו מורה שלא קיבלה שכר חודשיים. הוא מתחיל לצחוק, הוא אומר לי, טוב! אני רציני. הוא אומר, עכשיו הרגת אותי בכלל, אני מתוקה עם צחוק, ודקלה ודליה בחדר ליד, אני שומע אותה מתגלגלות. וגם פעם כמעט עלה לי בבריאות, נכנסתי לחדר של ההחזקה, במקרה שכחתי את המסכת אב"ח בחדר, אני נכנס ככה לתוך העשן, בא להגיד לי, יגאל, עכשיו חטפתי התקפת אסמה. יגאל, והוא מתחיל לצחוק, ושם כולם היו. עכשיו אני שומע אותו, הוא אומר לאמיר, תראה איך הוא מגלגל את העיניים, איזה שחקן! אני נחנק והם מתגלגלים, אני נופל על הרצפה והם נשכבים לצחוק, וככה שנייה לפני שאני מתעלף, אני שומע את מנשה, המבוגר האחראי בהחזקה. הוא אומר להם, חבר'ה, נראה לי שזה רציני, אני הולך להביא את הדפיברילטור יום לפני זה הייתה הדרכה, והמכשיר שנותן שוק חשמלי. מזל ששמעתי את זה רק מהלחץ, חזרתי החוצה, שאפתי אוויר והתאוששתי. אז זהו, בעבודה שכל הזמן אומרים לי, תרשום, תזכור את זה לסטנדאפ, אבל אני מפריד, אני לא לוקח צחוקים, זה צחוקים שנשארים בעבודה. בכל מחלקה, אתם יודעים, העובדים צוחקים בינם לבין עצמם על עובדים אחרים, העובדים צוחקים על המנהלים, אז זה נשאר בעבודה. אני בטוח שבכספים עובדים צוחקים על המנהלים, בהשתלמויות עובדים צוחקים על המנהלים, במחסן עובדים צוחקים על המנהלים, בהחזקה, בדפוס עובדים צוחקים... אבל אצלנו בהשתלמויות צוחקים הרבה, במיוחד כל יום משעה 3, יש הרבה צחוקים, ואתם מוזמנים לבוא. עד
הדלת של המשרד, כדאי שתיכנסו למצב ממי. מצב ממי זה ככה, ואז אתם מוכנים. אם קולט אומרת לכם, ממי, בוא תראה את התמונות של הנכדה. אתם כבר במצב הנכון. יש עוד בעיה, היא כולה מקבלת מיילים מארצות הברית, ותמיד זה בא הפוך ב-90 מעלות, אף אחד לא יודע להסביר את זה. רואים מי היה רגע, מישהו את המאמי הזאת בסוף, את אוכלת. עכשיו, אצלנו במכללה יש גאוות יחידה, ראיתם את זה אפילו פה היום. אנחנו המכללה האקדמית לחינוך גופני ולספורט על שם זינמן במכון וינגייט. פעמיים צריך לקחת אוויר באמצע השם הזה. ואנחנו לא מכון וינגייט, אתם יודעים, אלה שמשמיצים אותנו הרבה. ובבל"ד אני הרגשתי את זה כשנסענו לירושלים לסיור סליחות. אז מי שהיה יזכור, מי שלא, אני אספר, האוטובוס הוריד אותנו בשער יפו, והלכנו עד לכותל, הליכה קלה, בכיף, הכל ירידה, כולם הולכים ככה רעננים, מבסוטים, הורים שואלים אותנו, כמו בטיולים של בית ספר, מאיפה אתם? אנחנו אומרים מווינגייט. ואתי לזרוביץ' כל הזמן מקפידה, מהמכללה לחינוך גופני בווינגייט. בדרך חזרה האוטובוסים לא יכלו להגיע לחניה של הכותל, היה שם הכל סתום, היינו חייבים ללכת כל הדרך חזרה. זה עלייה והיה קשה. כולם נשפכים בדרך, נתלים אחד בשני, לא סוחבים בעלייה, על הפנים. כן, הולכים ככה שפוכים, מישהו עובר מולנו. תגידו, מאיפה אתם? בושה, אלה שפוכים, אין לכם כושר בגוש. אמרו מווינגייט, ואתי כמעט התעלפה בסוף צחקת, ממכון וינגייט, מכון וינגייט!